שלום וברכה, צופים יקרים, רדיו קול ברמה וקול ברמה פלוס. מאירים את העולם, ישנם סיפורי השגחה פרטית, כמה הקדוש ברוך הוא רחמן, כמה הקדוש ברוך הוא טוב איתנו. לשם כך, רבותיי, בדקות הקרובות אתם הולכים לחשף לניסי ניסים של הקדוש ברוך הוא, ויש מצווה לפרסם את הניסים. קל וחומר וכל שכן בזמן הזה שאנחנו נמצאים בו היום. נמצא איתי כאן, רבותיי, הרב משה בן שושן, שהוא הרב של ישיבה בנווה יעקב. שלום כבוד הרב. שלום וברכה. רבותיי, כולנו ראינו, צפינו, היינו במתח מהשעות מורטות העצבים, בו הרב משה בן שושן היה בתוך הכנרת. ועכשיו תשמעו את הסיפור בפעם הראשונה שמשודר מעל גלי האתר, ובנוסף בצפייה בווידאו. הרב משה בן שושן, מה שלומך? ברוך השם, חסדי השם. מצווה לפרנסם את הנס ו... טוב שזה מגיע למצב כזה לפרסם את הנס שהקדוש ברוך הוא עשה לנו, לי ולעוד 4 מהתלמידים שלי. דבר ראשון, מתי זה היה? זה היה יומיים אחרי ל"ג בעומר. ל"ג בעומר היה ביום חמישי, כ"ח באייר, שישי, שבת, ראשון. ביום ראשון שחרב, כ"ף באייר, זה היה. אני נסעתי לרבי שמעון בר יוחאי, כמו כל כלל ישראל, ופגשתי שם ידיד מארצות הברית, שהוא מגיע, הוא ידיד של הישיבה גם כן, הוא תומך מאוד גדול בישיבה, והוא כנראה קצת לומד זוהר, לומד קבלה, והוא הגיע לנקודה של בערה של מרים, הוא שמע שזה נמצא בכנרת, יש שערי כתוב שזה נמצא בכנרת, כתוב שערי השקע את רבי חיים ויטל, והוא אמר, ביקש ממני ממש ללכת לראות את הכנרת. אמרתי לו שאין שום בעיה, אני יכול לארגן לאיזה מישהו שיקח אותו. אמר לי, לא, אני רוצה, רב, אני רוצה איתך, שתבוא איתי. אמרתי לו, אני עסוק בישיבה. אמר לי, תמצא את הזמן, תיקח אותי לכנרת. ואז ביום ראשון קבעתם שאתם נוסעים לכנרת? קבענו ליום ראשון לנסוע לכנרת. הרב נוסע עם עוד כמה אנשים? אני נסעתי עם עוד קבוצה, וארבעה תלמידים שלי. לא תלמידים, ארבעה אנשים, שאחד מהם הוא, יש לו יכטה גדולה. שהיא יחתה היא לא סירת גומי של ילדים. זה סירה אמיתית, 7 מטר, וואו. עם סירת מפרס של 15 מטר. נכנסנו לכנרת בשעה 3:30, אותו גביר היה אמור להגיע ב-4:30. הוא אמר לי שהוא מגיע ב-4:30, אני הגעתי מוקדם יותר, יצאתי מירושלים, לקח לי זמן, הגעתי לשם ב-3:30, ואז הוא אמר לי, בוא נעשה סיור בינתיים בכנרת. סיור מקדים, אתה אומר. סיור מקדים, נכון. התחלנו את הסיור, 15 דקות נסענו פנימה לתוך הים. אני חושב שזה היה משהו בעומק של 7-8 קילומטר בתוך המים. פתאום, בלי שום להבין, פשוט פתאום מצאתי את עצמי מתחת הסירה. וואו. בתוך המים, מתחת הסירה. אז ישר... עובדה, זה לא סירה, זה לא סירת גומי, זה סירת מפרס. סירת מפרס. 7 מטר, 7 מטר עץ אורך. הכל, לא זה... לא יודע אם עץ, אני לא יודע את החומר שהוא עשוי, אבל כמובן זה היה... אז מה עושים? יש לנו גלגלי הצלה. יש לנו גלגלי הצלה, אבל זה נמצא בלב ים. אז התקווה שלנו הייתה שאולי מישהו יראה אותנו ויגיד... 7 מטר מתוכך, צריך לזה משהו גדול. צריך לזה משהו ענק, מישהו יראה אותנו. למעשה, סיכמנו בינינו שאנחנו כולנו נצמד לסירה, הבנו שאנחנו נמצאים במצוקה גדולה, נצמד לסירה ולא נעזוב אותה, בשום פנים ואופן. ובאמת כך נצמדנו, אבל היינו בטוחים שאיזה סירה או איזה קלישאית או איזה מסוק, משהו יעבור באזור, והבחין בנו, זה לא דבר קטן כמו שאמרתי, זה 7 מטר אורך, זה גבוה, זה דבר שהוא נראה, אבל כנראה שבשעות האלה, מ-4 אחר הצהריים בכנרת, אסור לי לשוט שם עם כל כלי שיט. וואו. ואנחנו מסתכלים ימינה, שמאלה, קדימה ואחורה, ולא רואים אף נפש חיה מתקרבת אלינו. מה עושים 4 יהודים נמצאים בלב ליבה של הכנרת? יכול להיות שראיתם את מרים בכבודה ובעצמה מרוב הלחץ. מה עושים? אז קודם כל, הדבר הראשון שהבנו, שאנחנו נמצאים בצרה. כשהבנו שאנחנו נמצאים בצרה, אז כמו כל יהודי הוא מתחיל לעשות חשבון נפש, לעשות תשובה, להשבן את הדברים, ושם אין... מתי התחלתם להבין שאתם בצרה? אחרי שעה? לא, ממש בכמה דקות הראשונות כבר הבנו שאנחנו בצרה. אגב, לטובת הצופים שלנו, כמה זמן הייתם בתוך המים? בסופו של דבר היינו, אם נאמר נתונים, אז נתונים הם כאלה. זה היה 7 קילומטר בתוך הים, עומק של 44 מטר מתחתנו של מים. וואו. 10 שעות היינו בים. 10 שעות במים? 10 שעות במים. הגוף מתחיל להתפורר. ברוך השם, עומדים, חיים וקיימים היום.
אבל ודאי שהיה פה נס מופלא מעל הטבע. בכל, אין, אין, אין פה, אין פה ספק פה, יש פה נס אדיר שהקדוש... אין איזה הזעקה בה, בספינה, או משהו. אז השאלה הראשונה שאני שאלתי את המושיט, שהמושיט הוא סקיפר מקצועי, שאלתי אותו, אין איזה אפשרות שהשתדלות לעשות? הוא אומר לי, כן, אבל הכל נמצא בתוך ה... בתוך המים, בתוך החדר, שנמצא בתוך הסירה הפוכה. אז כדי לצלול שם, צריך לצלול 3 מטר למטה, להיכנס לתוך החדר, ואז לגוע ב-GPS או בפירוטכניקה שיש שם. הוא לא רוצה לעשות את זה? זה היה מאוד מסוכן לעשות את הדבר הזה. זה, יש לך בסך הכל בקושי דקה, או דקה ו10 שניות, כדי לצאת ולהיכנס פנימה ולצאת החוצה. תוך דקה ו10 שניות, וזה לא בר סיכוי. אז היות והיה אור יום, אז אמרנו שאולי בעזרת השם מישהו ננפף, נעשה איזה שהם פעולות, נצעק, אולי איזה מישהו יראה, ישמע, אבל עוברות השעות, עוברות השעות, ואין שום קול ואין עונה. ואז מתחיל הלילה. לפני שמתחיל הלילה, אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים בצרה, בצרה גדולה. אז כמובן, כולנו אמרנו שם וידוי, כולנו קראנו קריאת שמע. הרב אמר וידוי, כאילו... אמרנו וידוי, היה לנו ברור שמכאן זה one-way ticket, אין דרך חזור. זה רק דרך אחת, מפה לבית דין של מעלה. ולמעשה, ודיברנו בעבודת השם, אז מישהו שם הזכיר את הסגולה של רב חיים מוולוז'ין, אין עולם לבדו. ואז מישהו שם, היה שם מסע ומתן עמוק באמונה, אמוני, ניתן דוגמה. מישהו שאל, נו, אז אם אתה נמצא, אין עוד מלבדו. ואם אין עוד מלבדו רוצה לה שתמות, אז מה? אז שלום. אם הוא רוצה שתמות, אז מה? מה תגיד? אז התשובה לזה שרוחיים מבלוז'ין עצמו כותב את זה, אני לא יודע אם אני מבין את הדברים, אני לא יודע אם הצופים יבינו את הדברים, אבל זה מה שכתוב, שהקדוש ברוך הוא, כשהוא ברא את העולם, הוא ברא מרכבת קדושה ומרכבת טומאה. מי שיוחז על מרכבת הקדושה, אין שום, הרע יוצא רק מרכבת הטומאה. אין מציאות ש... מי שנמצא על מרכבת הקדושה שהוא ינזק. אנחנו, אומר רב חיים מוולוז'ין, שבן אדם חושב שאין עוד מלבדו, אז הוא נמצא על מרכבת הקדושה. כשהוא נמצא על מרכבת הקדושה, אין שום סיכוי בעולם שמישהו ינזק ממנו. וככה גדולי ישראל השתמשו בסגולה הזאת, שמעתי שהרב שך, שמעתי שהרב ביסקרוב. 9 שעות, 10 שעות, יהודי נמצא בתוך המים. לא חשבת על אשתך, על הילדים? או. האמת היא שכל הזמן חשבתי, אבל לחבר את זה ולחשוב מה יהיה, זה רק בתפילה. הגיע הזמן של תפילת מנחה, ב7:15, 7:20. וזה בתוך המים. אנחנו בתוך המים, צריך להתפלל למנחה, לא נפסיד את התפילת מנחה. תחשוב מה קורה לך כשאתה חושב שזו תפילה האחרונה שלך בחיים. איזה תפילה אתה מתפלל שם? אני אומר לך, עברנו יום כיפור, לא מזמן, לפני חודשיים, 3, עברנו יום כיפור. ניסיתי בגעגועים לגוע באיזושהי נקודת רגש שהייתה אז, לא הצלחתי. זה נקודות עמוקות שאי אפשר להבין. אדם שהוא יודע שהוא נמצא קרוב קרוב למלאך המוות, והקדוש ברוך הוא עושה איתו כמה שעות של חסד, יש לך עוד כמה זמן לחיות. וואי. תחשוב על הסיטואציה הזאת, ואתה עכשיו חי. כבודו חזק באמונה, אבל החבר'ה שהיו סביבך, מה איתם? אז אנחנו דיברנו כל הזמן בדברים האלה, וכולם, כולם, כולם התחברו לדברים. וכולם היו, חשבנו ש... באיזשהו מקום, מה שרצון השם זה ש... השלמנו עם רצון השם שלא נחיה. ובינתיים אשתך מקבלת טלפונים, עניינים, בעלך נמצא בתוך המים. אז אני רוצה להגיד לך, עמי, שהנס הכי גדול לו פה בכל הסיפור הזה, אחד מהניסים הגדולים, שאשתי קיבלה טלפון ראשון רק ב2:00 כשיצאנו מהמים. יו! זה אחד הניסים הגדולים ביותר שקרו שם. זה פשוט לא יאמן. אגב, אספר, אתה חתן של הגאון הגדול, הרב יצחק ברדה, ראש ישיבת יצחק ירנן באשקלון. והבנתי שראש העיר רון קובי התקשר לרב ואמר לו, כבוד הרב, זה כבר, זה כבר, זה כבר יותר מאוחר, בשעה 12:30 בלילה, מי מקבל טלפון. היות ולא מצליחים לתפוס את אשתי בטלפון, אז רצו להודיע לה שבעלה נהדר ובעלה לא חי כבר. לפי כל התחזיות, אז לא הצליחו לתפוס לה כי פשוט לא ענה לטלפונים בשעות האלה. אז הוא ביקש לדבר עם חמי, עם הרב ברדה, והוא התקשר אליו והוא דיבר איתו, וחמי כבר ידע מזה בשעות המוקדמות יותר, 8-9 אני חושב, והוא ביקש ממנו להודיע לבת שלו. הוא אמר ככה, אולי כדאי כבר להודיע לאלמנה וליתומים.
ככה רון קובי אומר. ככה הוא אמר, להודיע לאלמנה וליתומים, יש את השיחה הזאת מוקלטת דרך אגב. תראה, אנחנו נשמע אותה. והוא אומר לו שבשום פנים ואופן, אסור להודיע, בשום פנים ואופן, לא להודיע. הוא אומר, תמשיכו בחיפושים. הוא אומר לו, הרב, כולנו רוצים להיות אופטימיים, כולנו רוצים להיות, כולנו נשמח אם יצאו חיים. אבל אין סיכוי, לפי כל הערכות מצב של המשטרה וגורמי ההצלה, הרי 4 שעות בכנרת אין שום סיכוי לבן אדם לצאת. ופתאום פה אתה אומר לי שזה... הוא אומר, אין שום סיכוי, כדאי, הרב, כדאי להיות על הקרקע. הוא אומר שאין לו נצ'ו, על סירה הפוכה. אה? הוא אומר שהם לא נעצו על סירה הפוכה. בוא נראה, תן להם לדבר, אני אשמע על הרב. איפה האנשים? זה 6 קילומטר מהים, הרב. 6 קילומטר מהחוף. אבל איפה האנשים? מי יודע? רגע, נראה. 6 קילומטר מהחוף? כן. מה זה כאילו בעומק? כן. בעומק, 6 קילומטר זה עומק של... אז אם נעצו את הסירה. אז באזור של הסירה הם צריכים להיות אני יודע שיש להם, אני רואה אותם. תגיד הרב, אתם בתוך המים, מה אתה נאחז בסירה? במה אתה נאחז? בתורן? מה? אז אם אני רוצה להשוות לאיזה משהו, אז תחשבו שיש 2 קירות במים שהם הספינה בעצם, וזה כמו קיר. אתה יכול לאחוז בקיר? אתה לא יכול לאחוז בקיר, אתה יכול להצמד לקיר. אז תחשבו, בשעה שיש גלים, יש שם גלים נוראים, בשעה 8-9 בערב, היית עולה למעלה 3 מטר ונופל בבום אחד למטה, ואתה מתחסק כולך במים. מה זה תשכוחו? הרגשתי כמו יונה, טוב מותי מחיי, גם הטלטולים שם, זה היה נורא והיום בשעות האלה. וכל רגע אתה אומר שזה, הנה זה מתקרב, זה מגיע, זה מגיע. וכמובן... לא חשבתם לשחות לכיוון החוף, משהו? קודם כל אנחנו ידענו שזו סכנה מאוד גדולה, והיה ברור לנו שאם אחד יאבד מאיתנו, אז אנחנו נאבד תקווה. כמו שבאמת באמת קרה אחד הבחורים, בשעה 12 בלילה, אמר לי, הרב, אני כבר כוח. אני לא מסוגל עוד יותר. אני לא מסוגל. אז העלינו אותו על הסירה. הסירה ההפוכה, העלינו אותו על הסירה. הוא פשוט איבד את ההכרה, ו... זה רגעים נוראיים, זה לחשוב שעוד מעט התלמיד הזה הולך חס ושלום לעולמו. איך מצאו אתכם בסוף? אז אני רוצה לדבר מילה על התפילה, אתה מרשה לי? בבקשה. התפילה באותו זמן היא הייתה עמוקה. אתה חושב על העתיד, אתה חושב על הילדים שלך בעתיד שהם הולכים לחיות בלי אבא, ועל אישה שהולכת לחיות בלי בעל. ואת כל הרגעים האלה, ואתה מתחיל להתפלל, ריבונו של עולם, אני עוזב את העולם, מה יהיה עם הילדים האלה? מה יהיה עם ה... הם הולכים לגדול, הם צריכים להתחתן, הם צריכים לבנות בית, הם צריכים לגדול, להיות תלמידי חכמים. אז כשאני שמה, אז אולי אני לא אעשה טעויות והם ילכו בדרך הישר, אבל כשאני לא שמה, אז מה יקרה? אז אתה מתפלל ממש מעומק הלב שהם ישפיכו בדרך בעוצמה, ואז אתה מתחיל לחשוב על עצמך. גם כן, מה יקרה, אתה מגיע לעולם הבא? מה אתה הולך להגיד לבית דין של מעלה? איזה דברים אתה יכול להביא לבית דין של מעלה? אני רוצה להגיד לך, הרגש נוראי. כשחשבתי שאני הולך להגיע לבית דין של מעלה, פתאום נחרדתי. כל אדם פה, כל אדם בעולם מסתובב עם איזו הרגשה ש... אני, יש לי פקע להראות לקדוש ברוך הוא, שאני אגיע לשם, יש לי הרבה הרבה דברים. עשיתי ככה ועשיתי ככה ועשיתי ככה ועשיתי ככה ועשיתי הרבה דברים. אבל ברגע האמת שאתה נמצא ליד המצב הזה, קרוב לקדוש ברוך הוא, קרוב לבית דין של מעלה, פתאום אתה מרגיש שאין לך שום דבר. אני גם כן אמרתי כמה שיעורים, אולי עזרתי לכמה בחורים לבנות בית, אבל פתאום אתה מרגיש שאין לך שום דבר. ומה עושים בדבר הזה? אז נזכרתי בגמרא, שכל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו. נזכרתי באיזשהו יהודי שפגע בי נורא נורא קשה, ועל אתר אמרתי שאני מוחה לו, וזו פגיעה קשה מאוד. אני אתן לך לשם דוגמה, אותו יהודי הציע לי, לפני שבועיים, לפני שנפלתי לכנרת, הוא הציע לי 150,000 דולר כדי שאני אסלח לו. וואו. ולא הסכמתי. באותו רגע אמרתי, לא רוצה שום דבר. אני הולך לפני הקדוש ברוך הוא ואני אומר לו, תשמע, מהלתי לי אותו יהודי, לא רוצה ממנו לא את הכסף שלו, ולא את העוגמת נפש. לפני שאתה מעלה אותנו לעולם הבא, איך מצאו אתכם בסוף הרב?
משטרת ישראל לוקח הרבה זמן, כמובן. משטרת ישראל, האמת היא ככה, שברגע שמשטרת ישראל ידע מזה, אז התחילו לעשות חיפושים. ואנחנו ראינו את החיפושים שלהם. אבל הנחת העבודה שלהם הייתה שאנחנו מתים. כל החמישה מתים. מתים לאיפה, לאיפה הולכים? הולכים לכיוון החוף. אנחנו רואים משעה 9 בערב, 10 בערב, רואים מסוקים של המשטרה, רואים סירות של המשטרה. הגיעה איזה שעה שסובבנו את הראש שלנו סביב הכנרת, כל כמה קילומטר אתה היית רואה רכב משטרתי עם הצ'קלקות. והם מחפשים אותנו מסביב, ואנחנו נמצאים בלב ים. אתה אומר, ריבונו של עולם, תסתכלו קצת, תפתחו את העיניים שלכם, ואנחנו רואים מסוק. והמסוק מסתובב רק סביב הכנרת, ועם אלומות אור, איך קוראים לזה? פרוג'קטורים גדולים. פרוג'קטורים, אבל גם כן פצצות תאורה. אבל כל זה מסביב לחופים של הכנרת. הם לא מגיעים לתוך הכנרת, בשום בני ואופן, הם לא חושבים בכלל. אז איך הגיעו? איך הגיעו? שהמי דיבר עם רון קובי, אז הוא אמר לו שהם חייבים להמשיך לחפש את ה... הם חייבים להמשיך לחפש אותנו. אז הוא אמר לו שאין סיכוי. אז הוא אמר לו, עכשיו הם חיים. אני רואה אותם, ככה הוא אמר, אני רואה אותם שהם נמצאים ליד הסירה. הוא אמר, את הסירה ראינו כבר לפני שעתיים, שלוש. אז הוא אמר, לא, הם נמצאים ליד הסירה. ואז הוא אמר להם, הוא ישר עלה בכל הקבוצות וואטסאפ שלו וכל הפייסבוק, כל הדברים האלה, ואמר להם, אתם חייבים להגיע לעזור, זה משפחה שלי, קרובי משפחה שלי נמצאים פה בתוך הים, צריך לעשות הכל כדי להציל אותם, מי שיש לו סירה, מי שיש לו זה, שיבוא וינסה להציל אותם. ובמקביל הוא גם מתקשר לצבא. עד עכשיו, עד 12:30, חיפשו אותנו רק המשטרה. בשעה 12:30, אחד, התחילו לחפש גם הצבא. הצבא, יש להם מכשיר טרמי לראיית לילה. עכשיו, זה תשמע נס אף לבפל. המכשיר טרמי לראיית לילה, הוא יכול לראות עד 8 קילומטר. אנחנו נמצאים 7 קילומטר בתוך המים. איפה הם שמים את המכשיר הזה? שמים אותו בנקודה שהיא קרובה אלינו 8 קילומטר. זאת אומרת, אם היו שמים את זה בנקודה אחרת סביב הכנרת, אין שום סיכוי שהיו רואים אותנו. באותו שעה הם זיהו אותנו ושלחו לנו אנשים לאסוף אותנו. חבר'ה, תהיו בשקט. חבר'ה, שקט, תנו לנו לעשות מה שאנחנו מבינים, טוב? שמרו על קור רוח, הכל בסדר, אנחנו בדרך אליכם. תכף יגיעו עוד סירות, רק תרגעו. כל בסדר? כמה אתם? חסר מישהו? לא. טוב. מי יודע לשחות? אף אחד, אני לא יודע. אף אחד. אוקיי. אנחנו ניגשים אליכם. 8 שעות? טוב. ממתי אתם יודעים את זה? בשעה... אז ברגע שמגיעים אליכם, מה קורה? ברגע שבאים אלינו, אז... אני אגיד לך, אני לא יודע אם אני אצליח להעביר את ההרגשה הזאת בשידור, אבל אני אגיד לך, ההרגשה היא, אני לא אגיד תחושת פספוס, אבל אני אגיד לך שהיינו כל כך בידיים של הקדוש ברוך הוא, והיינו בטוחים שאנחנו נמצאים שם כל כך חזק. בוודאי, עכשיו אתה יודע בידיים של הקדוש ברוך הוא. לא, ופתאום אנחנו חוזרים למציאות הרגילה, למציאות הפשוטה, למציאות הפשוטה שזה בכלל משהו אחר. אנחנו הגענו כל כך גבוה באמונה, בביטחון, להיות דבק ברצון השם, עד שפתאום בא מישהו ואוסף אותנו, חזרנו לחיים הרגילים. זה היה איזושהי מין ירידה. כשיצאנו שם, הפרמדיק, שהוא לא איש דתי בכלל, הוא קיבוצניק, יודע, עם זקן ג'ינג'י כזה ועם קרחת, הוא אומר, הוא פשוט סופר אותנו, 1, 2, 3, ב-3 הוא התחיל לרעוד ולבכות. אמרתי לו, מה קרה? למה אתה בוכה? זה אומר לי, אני 30 שנה עובד בכנרת. 30 שנה מוציא גופות מהכנרת. אתם נכנסתם 5 ואתם יוצאים 5? לא ראיתי דבר כזה. באותו לילה, הוא קרקר סביבנו, הוא פרמדיק של... הוא אומר לי,
הקודם שלי בתפקיד, ממי שקיבלתי את המשמרת, המפקד משמרת הקודם, אמר לי, תתקודם לקבל 5 אקסים. אקסים זה מתים. תקבל, תכין את האמבולנס, יש לך 3 אמבולנסים, תכין אותם, תשים להם דלק, תשים להם... עזוב מה לשים, בוא נגיש לגלל. תיקח אותם לאבו כביר. פתאום אתם יוצאים לי חיים. אני לא מבין את זה. זה על ניסך אבל לפלאותיך, רבותיי. צריך להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא על כל צעד ושעל. אנחנו רואים שיש ניסים בעולם, והקדוש ברוך הוא נתן לנו במתנת הרב משה בן שושן. ורבותיי, זה על ניסך אבל לפלאותיך. היהודי שנמצא בצרה הכי גדולה, ימשיך להתפלל לקדוש ברוך הוא בעת עשית ובעת עוז. אני רוצה להודות הרב משה בן שושן על הדברים. בעזרת השם שנזכה להאיר את העולם. אמן. בעת עשית ובעת עוז. אמן. תודה רבה לדניאל פרץ ולכל העוסקים במלאכה על ההפקה והשידור וידאו הזה, ולדניאל סימן טוב, עורך התוכנית.